הרי כתוב שמעלה אחת מכל המעלות גדולה היא ומתעלה על כולם, וסגולותיה ועוצמותה של אותה מעלה אין מה שמתקרב לה, וזה מעלת זיכוי הרבים. זה לארגן שיעור תורה, זה לתמוך בלזכות מישהו להגיע למסור שיעור, להיות חלק מארגון שעוסק בהחזרה בתשובה, בקירוב לבבות, לזכות את ישראל. אנחנו קוראים את זה סוף כל משנה באבות, סוף כל שיעור, כן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך מה עשה להם? הרבה להם תורה ומצוות. מה עושים פה עכשיו? תורה. מה עושה התורה? מלמד אותנו לקיים מצוות. אין דבר יותר ערך בשמיים מזה שקיבלנו תורה והתרגשנו מקבלת התורה וחגגנו חג שבועות ויש הכנסת ספר תורה שאנחנו ממש מתרגשים ממנו. רבותיי, מה זה? ממה מתרגשים? מה יש בתורה שמתרגשים מהתורה? יש בתורה מצוות, תרי"ג מצוות. ואין בכל המצוות מעלה גדולה יותר ממי שמלמד ישראל את התורה שנתן השם. נתן לנו תורה. זה התורה, זו התורה. בוא נלמד אותה. אתה קיימת את זה, הזמנת שיעור תורה, באתי לפה. ופה אני שואל את השאלה. בסדר, המצווה גדולה, המעלה גדולה, קראנו, למדנו שנים על גבי שנים, מזכי הרבים, ככוכבי השמיים כתוב עליהם. הזוהר הקדוש מפליג ואומר דברים שלא נשמעו מעולם. ואני שואל אתכם שאלה, את כולכם פה, אלמה. אדם שמזכה את הרבים, אני עכשיו לא אתחיל מה זה מושגים, כן? אבל לצורך העניין, קיבלת סרטון יפה עכשיו, התחזקת ממנו, שלחת את זה למאה חברות שלך, את מזכה את הרבים. יש עכשיו שיעור באלמה, לקחת את הפלקט, שלחת הפלקט הזה ל-200 חברים או 300 אנשי קשר, יכול להיות שאחד יגיע מזה. ואם אחד מגיע מזה, ובשיעור הזה, הנושא שדובר, ידבר אליו, יחדור לליבו, ובעקבות זה, הוא ישנה משהו בתוכו, יהיה טוב יותר, כי תורה מה עושה? התורה תמיד עושה. טוב יותר, ואת הרע מורידה. עשה טוב, סור מרע. זה נקרא מזכה את הרבים. עכשיו, ואני שואל אתכם שאלה שאומר הקומרנה, שואל הקומרנה. מה שותף ולמי שותף מי שעוסק במלאכת זיכוי הרבים? במה הוא שותף ולמי הוא שותף? שיהיה לכם ידיעה אם אתם רוצות להיות שותפות של מי ובמה אתם שותפות? בזה שאתם מזכות אחרים לשמוע דבר תורה, לבוא לשיעור תורה, לקבל לעצמו מצווה. אומר הקומרנה, כשאדם מתעסק במלאכת זיכוי הרבים, הופך להיות שותף מלא של הקדוש ברוך הוא, ובמה הוא שותף? בבריאת העולם ובטובתו של העולם. שנאמר בראשית, ברא אלוקים. למה לא כתוב אלוקים ברא בראשית? למה לא כתוב אלוקים בראשית ברא? אומר אלוקים, אני שם את עצמי שלישי. למה? כדי להגיד לך שלי יש שותפים, כמו להורים, כן? לבן אדם יש שלושה שותפים לאדם, כתוב. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. ולזה שעכשיו התחזק, יש שלושה שותפים. העושה, המעשה והקדוש ברוך הוא. במקרה הזה, אתה יותר גדול ממני, כי אתה הבאת אותי לכאן. אני קטנצ'יק, אתה גדול. ושנינו שותפים של השם יתברך. לכן כתוב בראשית ברא. מה זה בראשית? אם עכשיו בן אדם פה, עכשיו פה בן אדם ישב, והולך לשמוע את השיעור, ומהשיעור הזה הוא ייקח איזה משהו קטן, נגיד לדבר קצת על כיבוד הורים, והוא ייקח משהו בכיבוד הורים, מה עשית לו? התחלת איתו בראשית. נתת לו להתחיל התחלה חדשה, הוא מחר בבוקר, או בעוד דקה, משתנה. מישהו אמר לי, לא מזמן, בא אליי, אמר לי, אני חייב לגלות לך סוד. אמרתי לו, מה? אמר לי, בזכות השיעורים שלך, הפסקתי להמר. מה קרה? מה זה הפסקתי? התחלתי משהו חדש. כשאתה אומר לי שאני הפסקתי, התחלתי דף חדש, אתה בראשית. ושאתה בראשית, מה קורה לך? אתה בריאה חדשה. אדם שחוזר בתשובה, הוא נברא מחדש. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שגרמת לו ראשית. ואתה שגרמת לו להיות בריאה חדשה, אתה שותף של אלוקים. בראשית ברא אלוקים.
את השמיים ואת הארץ. במה אתה שותף? בכל הטוב שיש בעולם. כל דבר טוב, אומר השם, שיש בעולם, זה בזכותך. למה? כי התורה עושה רק טוב וזכויות לאדם. שנאמר, לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהדירה. אז מי שעוסק בסיכוי הרבים, שישים בראש שלו, אני שותף של השם, ואני שותף של השם בכל הדברים הטובים שיש בבריאה. למה? שיעור תורה אחד. לא משנה איזה נושא הזמנת, או כמה נושאים בשיעור. אדם עכשיו לקח עצמו כיבוד הורים. פתאום משום מקום אחרי שבועיים, אבא שלו מקבל שיחת טלפון. אבא, מה נשמע? מגעגעתי לך, אני אוהב אותך, תודה על הכל. איך רגשת את אבא? נהיה טוב לאבא? כן. עכשיו הקדוש ברוך הוא שמח? כן. נהיה טוב בעולם? כן. בזכות מה? בזכות השיעור תורה. מאיפה בא השיעור תורה? ממי ששלח את הפלקט, ממי שהזמין מישהו, ממי שהזמין את הרב, ומי זה שדיבר. לא יוצא רע מתורה. רק טוב. תזכרו את זה. לכן מי שעוסק במלאכת זיכוי הרבים, שותף של הקדוש ברוך הוא. במה הוא שותף? בכל הדברים היפים שיש בבריאת העולם. מבריאת העולם.